לשם. מה שהזדמן לו בראשון איזה אב להסתכר, יעשו איזה אב. אב, אם אינו לפי כבודו. והיא קיץ, אני לא יודע, למדנו את זה, אבל מסתום יש כאן איזה דברים נוספות. והיא קיץ, והחלום הזה נכנס לו מאוד במחשבתו, כי לפעמים הוא עבר הדובר תקף מן המחשבה, אך הדובר החלום הזה נכנס לו הרבה במחשבתו, אך אף על פי כן היה קשה בעיניו לעשות זאת, והלך יותר אל השתייה. וחלם לו יותר החלום הנ"ל כמה פעמים בלבל לו יסוי מאוד. כאן נראה עוד פעם, נחזור על זה. פעם אחת הניח עצמו לשכה וחלם לו איך שבמוקם פלויני יש יריד במוקם פלויני. יש לפעמים, הרי כאן אנחנו מדברים שעכשיו שהבן המלך האמיתי התחיל להתעורר לחזור בתשובה במידה מסוימת. וחלם לו איך שבמוקם פלויני יש יריד ביום פלויני. קודם כל החלום, לא כל חלום משפיע. יש בשיחה סרנה אנחנו רואים יש חלום שזה משפיע על בן אדם. יש, הגמור אומרת, יש כמה סוגי חלומס. יש 3 חלומות מתקיימים, חלום של שחריס, חלום שחלם על חברו וחלום שנפטר בתור חלום, או שחלום שחוזר, ויש, הגמור אומרת שיש חלום שאדם חוזר על זה כמה פעמים, שהוא חולם את זה כמה פעמים, זה סימן שיש דברים בגו, בחלום הזה יש משהו שזה יכול לעזור לו. כאן רואים עוד דבר, איך שבמוקם פלויני, יש לפעמים הצלוחה של בן אדם, אנחנו לא יודעים, שבמוקם פלויני, שם יש לו הצלוחה, במקום הזה אין לו הצלוחה. במקום פלויני זה נקרא משנה מוקוי, משנה מזל. שאדם יש לו הצלחה לפעמים במקום. וזה קשה מאוד לדבר, אני לא בא על זה, אבל יש הרבה רואים, למשל, בפרט עכשיו זה התחלת זמן, רואים בחורים, רוצים להיבחן באיזו ישיבה, נבחנים כאן, הולכים כאן, כאן לא מקבלים אותם, כאן לא מקבלים אותם. הוא לא יודע שלפעמים זה הכל מהשמיים, שהוא צריך להגיע לאיזה מוקם פלויני. במוקם פלויני, המוקם משפיע על בן אדם. אנחנו כבר מוצאים בתורה, אצל אברהם אבינו של החמים המלכים עד דמשק. בדמשק כבר הוא לא הצליח. למה? כי נזכר אחרי כמה מאות בשנים, יש שם מישהו שיעבוד וכו' וכו', אז זה כבר לא משפיע. כבר הוא לא יכול יותר. המקום משפיע, כל מקום זה משפיע. איך שבמוקם פלויני יש יריד הרי אנחנו אומרים, זה הנויסים בים דרך, זה אדם, היסוד של בן אדם להיות בקי ברצוי, בקי בשוי, ואחרי כן כתוב כאן, יש יריד ביום פלויני. ביום פלויני יש גם כן, יש הצלוחת בן אדם, היום גוירם. יש לפעמים שבן אדם, היום הזה זה יום גוירם. מבדים את היום, אז יש לפעמים, כמו שעכשיו אנחנו בחודש אלול, היום גורם, הזמן גורם, התשובה גורמת. יש יום שזה גורם, איך שבמוקם פלויני, ויש יריד ביום פלויני, היריד, מוקם פלויני זה אצל הצדיק, המוקם פלויני, המוקם גורם. מה זה? יש מאות מקומות אחרים בעולם, מה בדיוק המוקם הזה? לא יודע, המוקם גורם. איך ומה אני לא מבין. יש דברים לא תמיד שאנחנו מבינים מה זה, אבל המוקם גורם. המוקם שמה המוקם גורם, שאדם היה במקום הזה, זה משפיע עליו. איך ומה ולמה אני לא מבין. אבל יש כזה דבר שלפעמים הולכים לשכב, שהולכים לישון,
חושבים קצת באיש והדס יותר, אדם קם מהשינה, יכול לחלום, יכול שום דבר. כל מזה הבחינה זה מעין מנבואה, וכאן בפרט שמדובר על מייסס, שזה כאן דבורים שעומדים ברומו של אילום, דבורים שעוד מעט נראה כאן איזה נפקא מינה, איך שרב נוסן מסביר בחי מרן, יש כאן איזה כוונה משהו. אנחנו לא מבינים, אבל יש כזה דבר שהעמוק הם גוירים. עמוק הם גוירים. זה בצד אחד. כמו שהארי הקדוש מביא שכלל ישראל הלכו במדבר וחטאו ופגמו וכו' וכו'. עמוק הם גוירים. הדרך של המדבר זה אקרו וסורו והכל, כל השליטה של החיצונים. זה גרם שחס ושלום שכלל ישראל, אפילו שאחרי קבול הסתירי, אפילו אחרי מעמד הר סיני, פגמו מה שהם פגמו, כעמוקם גוירם, עמוקם, שזה היה כזה תומה, כזה מקום, אז עמוקם גורם. אני לא שומע. אל תדון את חברך שתגיע למקומו. כן, הרב אומר, כן, אל תדון את חברך שתגיע למקום. יש לפעמים לבן אדם, עמוקם גורם, הוא בא מאיזה מקום שהוא בא, מאיזה שורת ששומע הוא בא, באיזה מקום. אבל הרב אומר כאן, יש יריד ביום פלויני. אנשים היו אומרים ראש השונה זה יריד. ראש השונה זה יום השוק. בשעת מייסה קונים, מצליחים, חוטפים עוד דבר, עוד תפילה, עוד איזה קרחץ, עוד איזה תקיעה שויפו, עוד איזה דבר. יש יריד ביום פלויני. בשעת מייסה אנחנו לא מרגישים שום דבר. בשעת מייסה זה הרגל. אבל זה כמו יום השוק. ביום השוק, בשעת מייסה, סוחר שמביא סחורה ליום השוק, אז הוא לא מרגיש שום דבר. מה פשוט הוא לא מרגיש שום דבר? הוא מביא סחורה, בסחורה הוא מביא ביום השוק, נו. יהיה לכם מתוק בפה. ככה, הרב אמרתי. לא. זה יותר מתוק. אז מה זה? יש יריד ביום פלויני. יום השוק, יש בחינה של יום השוק. באים לראש השונה, זה יום השוק. קונים, הרב מביא בעצמו, שכל אחד, יש 3 ראשים בראש השונה, תראה קטנה, יש 3 ראשים, אחד זה הראש של הצדיק, ראש השונה זה היום, זה נקרא יום פלויני, ויש יום, והאדם עצמו, מה עם הראש שלו, עם כל המצוות, המעשים טובים, עם הדברים שלו שזה בא, זה נקרא, יש יריד ביום פלויני, אדם בא, מביא סחורה לצדיק, הצדיק מתקן את זה, והצדיק פועל בזה. הצדיק עושה את התיקונים שלו. אבל יש יום פלויני, זה לא דומה שמישהו בא, יש יריד ביום פלויני, אז אפשר להרוויח הרבה, אבל לא תמיד יכולים. היום פלויני יש איזה יום מסוג, זה הראש השונה. ראש השונה זה התחולה, ראש השונה זה התחולה של כל השנה. יש מוקם פלויני, יש מוקם פלויני, יש מוקם פלויני, יש ביום פלויני, נעשה איזה תיקונים שאנחנו לא מבינים. ונשאל אותנו, אנחנו לא מבינים כלום לא מבינים כאן בעולם. וגם אחרי התחייה לא נבין. זה לא דברים שאנחנו יכולים להבין מה הצדיקים פועלים, ומה הצדיקים עושים, ולמה דווקא במקום הזה, ולמה ככה, ולמה ככה. אנחנו לא מבינים. מה אנחנו מבינים? מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים משהו. אבל מה זה שבחינה סחולה, מתי שזה בחינה רוח הקודש, יש בחינה כזאת, שילך לשם, ששם צריך ללכת. ומה שהזדמן לו בראשון, איזה עבדס להסתכר, יסו איסו עבדס. מה שהסתכר לו, איזה עבודה להסתכר,
אבוידה זה איזה עצה של הצדיק, איזה אבוידה של הצדיק, איזה אבוידה שירוויח, הרוויח כסף. אז יש כל מיני סוגי עבודות, נצא לרחוב, יש הרבה. אבל מה רוצים? מה שיזדמן לו, באיזה אבוידה תסתכל. הדבר הראשון, אתה בא, אז אתה צריך לבטל את עצמך. בלי ביטול לא הולך שום דבר. דבר ראשון, לבטל את עצמו. איזה אבוידה להסתכל, אתה לא יודע מה התיקון שלך. אם התיקון שלך זה אבוידה אסמודה בתוירה, אם התיקון שלך לצעוק בלילות, אם התיקון שלך לקום חצות, אם התיקון שלך לעמוד ולהסתכל על השמיים בבוקר. אנחנו לא יודעים מה התיקון שלנו. מה התינא לאי עלמא, מה אנחנו יודעים, מה באנו כאן לאילום. מה יזדמן לך בראשון, איזה אבוידה להסתכל, מה שיסתכל לך. איזה אבוידה לעשות, תכתוב את זה. אל תסתכל, עוד מעט נראה, אפילו שזה כן כבוד שלך, לא כבוד שלך, אתה תעשה את שלך. מה שהצדיק מהיר, מה שהצדיק נותן, מה שהצדיק מהיר, זה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו לא יודעים כלום, זה העיקר, התמימס לפשיטס, והביטו לצדיק, וזה מה שאומרים לו, מה שיזמן לך בראשונו, איזה עבדוס להסתכל, העיקר זה אנא עבדר דקידשא בריחו, איזה אבוידה שיתנו לך, זה תעשה. זה הצדיק, אנחנו לא יודעים מה אנחנו מקבלים, איזה תיקון, זה מקבל תיקון כזה, זה מקבל תיקון כזה, זה מקבל... אנחנו לא יודעים מה אנחנו מקבלים ומה התיקון שלנו, מה אנחנו מקבלים בראש השונה, מה כתוב לנו בראש השונה, הכל זה מעטפה סגורה, הכל זה סגור, אדם לא יודע, כל מזנויסף שלו דמקצובים לו מראש השונה ועד יום כיפורים, כל מזנויסף, כל החיים, בראש השונה אחד, זה משפיע על כל החיים, על אוילמה זה, על אוילמה על הכל, אנחנו לא יודעים. זכר יצור רב לחיים ברחמים, הקדוש ברוך זוכר את כל יצורו, בין החיים, בין האנשים שאחר 120, הכל זה, אצל השם יסבור העובר והאויב והאוסית, זה הכל דבר אחד. אצלנו אנחנו מסתכלים ככה, אבל אנחנו לא מבינים. זה מה שיזמן לך בראשונו, מה שיזמן לך איזה אבוידה, איזה מצווה, הבא ליותחו, אל תחמיצנו, שמה שמזדמן לבן אדם, דבר ראשון באבוידס השם, זה מה שצריכים לחטוף, כמו שהרב אומר, בתשובה, וצריכים, באוילום מה זה, צריכים לחטוף. אנחנו לא מבינים. כל העולם הזה, לחטוף, אנחנו לא מבינים שום דבר. מה שיזדמן לך בראשונו, איזה אבוידה להסתכל, להרוויח, תחטוף בזה. יסר יסר אבוידס. תעשה את יסר יסר עבדוס. תעשה את העבדוס הזאת, זה מה שתעשה. זה אנא עבדר דקידשא בריחו, באים לצדיק, דבר ראשון, לבטל את עצמנו. לא להחזיק, אני כבר מבין, אני כבר יודע, אני בא עם חוכמס, כל מי שבא עם חוכמס, אז לא, כאן יש באריכות ברב נוסן, שרב נוסן מדבר על החוקרים שאף פעם הם לא יודעים, אף פעם יש להם מנוחה, אף פעם אין להם מנוחה סנם, כל פעם הם חושבים ככה וחושבים ככה, בלי כל הזמן עם חקירס, אז אדם לא יוצא. מה האבוידה העיקרית של בן אדם? האבוידה העיקרית של בן אדם זה תומי תהיה עם השם אלוהיך. תומי עם התמימס, ושאדם יודע שאני באתי, ושכל מה שאני צריך לעשות, אני עושה את העבדות, מה שאני מחויב לעשות. ואף אם אינו לפי כבודו. מה זה נקרא אף אם אינו לכבודו? אפילו שהוא לוקח עכשיו עבדוס, שזה לא לכבודו, ואחרי כן אנחנו רואים, לעובדה למעשה, מי שיודע על ההמשך, שהוא לקח כבודו מה שהציעו לו דבר ראשון,
זה להיות רואה, להוליך באמס. מה זה נקרא להוליך באמס? את הבאמס שלו, בהתחלה נותנים לו כאלה עבדוס. להוליך באמס, זה מה? זה העבדס, וזה מה שאנחנו רואים. אף אם אין לפי לכבודו, אנחנו מוצאים את זה גם כן. מוישה רבינו נמצא אצל ישראל. מה הוא קיבל, איזה עבדוס הוא קיבל שם? הכל זה אחרונה לקבלת התורה. אחרונה לקבלת התורה היה רואה אצל ישראל, הולך עם הצאן, וצאן אחד רץ עד הר סיני שם, עם הסנה. מה הוא קיבל עבדוס? איזה עבודות היו? כל ינקב אבינו היה רואה צאן לבן, איזה עבדוס, זה הכובד של ינקב אבינו, דמות חקוקה תחת כיסא הכובד. ינקב אבינו, יש לנו מעלות, יש בן אדם בבריאה יותר גדול, הבחיר שבעובס, מה העבודה שלו? רואה צאן לבן, קיבל על עצמו צאן לבן, להיות עבד, להיות צאן, עובד בשביל האנשים שלו 14 שנה, בשביל הפרנסה שלו, מה הכל כדי להוציא משם ניצוץ הקדושה, להוציא את הניצוץ הקדושה, שזה 12 שבטי קור, שה-12 שבטי קור זה 12 נוסחויס התפילה, אלה התפילה, מה שזה כל ה-18, מה שאנחנו מתפללים, כמו שרב נוסן בסוף הלכות תפילה שם מעריך לדבר, שהאתר חוינן זה כנגד רובן, המשוך הסדס, השיבנו זה כנגד שמעון, סלח לנו זה כנגד לוי, ראינו זה כנגד יהודה, רפאנו זה יששכר, ורב נוסן מסביר שם, ברך עלינו זה זבולון. מה זה, מי עשה את זה? ינקב אבינו מוציא את התפילה מיד לבן. לבן בצד אחד, אנחנו רואים ככה בפשטוס, רואים לבן שהרמי עובד אובי רצה לעקור את הכל. בצד השני אנחנו רואים לבן העליון. מה אנחנו מבינים? אנחנו יודעים מה הולך כאן, מה זה לבן, מה כל הבחינה הזאת, מה שיש. ומה זה? יעשה את העבדוס אף אם אינו ללכפי כבודו. כל השרש הבריאה, הרב אומר זה כובד. זה הרב מביא בתריות גם כן. יש כובד מלוכים, כבוד אלוהי כמאסטר דובור. זה הפשט הוא, ינקב אבינו ודאי שהיה לו כובד אלוהי כמאסטר דובור. ואנחנו לא מבינים, זה הכובד של השם יזבורה. וינקב אבינו הוא הבן המלך האמיתי כלפי עשו, הוא בן המלך האמיתי, והוא עובר עליו מה שזה, והוא בא ללבן, והוא צריך לעבוד, 20 שנה הוא עובד עם הצאן של לבן, זה הכוונה, הוא נהיה מנהיג של הבהמס, לוקח את הבהמס, ומנהיג את הבהמס, ועד ידי כך, שאומר בחורף אכלה חורב, מה? כן, בלילה אכלה מחורב, שלג וכו'. קרח בלילה, נידדתי שינו מינה. זה הכל מה שרואים כאן במייסה, שהבן המלך, זה נקרא בן המלך, ובן המלך שהתחלף, הוא התחלף עם עשו. עשו היה מוישל, יכול לבוא עם 400 איש עמו, אם היה קבוצה של מניג, הוא בא, הכל. אבל עשו זה עשו, וינקב אבינו נשאר ככה עם הילדים שלו, הוא ו12 ילדים, זה הכל. מה שיינקב אבינו הוציא מלובן, שזה 12 נוסחויס התפילה, זה הבחינה של 12 נוסחויס התפילה, מה שיינקב אבינו הוציא מלובן. וזה מה שהרב במדרש כתוב, מה ינקב עשה. יש 2 שיטות במדרש. יש שיטה במדרש, מה ינקב אבינו עשה בבית לובן, אמר תילים, אם הוא אמר 15 שיר המעלה של תילים, או שאמר את כל תילים,
וכל תהילים זה קמ"ז, זה הפרוקים של ינקב אבינו היה חי, כל המהות של ינקב, הציתה ניציצס הקדושים מבית לובון, וזה התיקון, מה שאנחנו לא מבינים. וזה רב נוסן מעריך מאוד לדבר על המייסה הזה, שבין המלך ובין השפחה שנתחלפו, זה עובר על כל בן אדם, ככה רב נוסן חוטב בליקוטי הלכות, שעובר על כל בן אדם, שיש לבן אדם נשומה, ויש לבן אדם הגוף, והטייבס של הגוף מתגברים על בן אדם, ואדם נופל לפעמים לשכרות, שותה יין וכו' וכו', נופל לכל מיני תאוות עולם הזה, מה שנופל, והוא שוכח שלמעשה הנשמה הייתה צריכה לשלוט על הגוף, ואדם מהפך את כל החיים שלו, ומתהפך מהתכליס, שהגוף שולט על הנשמה. זה תענוג אלוהי, מה זה, שאדם לא זוכה להתגבר על הכל. זה נקרא בן המלך שנתחלף, הנשמה מתחלפת עם הגוף, במקום שהרב מביא בתורה, שאדם צריך כל כך להיזכח את עצמו, שעד ידי כך שהגוף, אפילו שיש ירידה, שהגוף יאיר לנשמה. שהגוף יאיר לנשמה, כי גם מה זה הפשט של הנשמה יש ירידה? יש ירידה, זה נקרא שהבן המלך נתחלף, אדם לא יודע את החשיבות של הנשמה שלו, אדם לא יודע שהנשמה שלו זה חצוב תחת כיסא הכובד, כל אחד הולך לו קשה בתורה, הולך לו קשה בעבודה, ואפילו תלמידי חכמים, אפילו אנושים גדולים, יש להם חלישת הדס, הם לא מאמינים בעצמם, וכל מיני דברים, ירידס, מה שיש לאנשים, ואנחנו בתוכם, כל מיני ירידס, ואדם לא מאמין בעצמו, שכאילו, כל כך הרבה צריכים להאמין, וצריך להאמין בכל דבר, ואפילו שאנחנו כבר מסתובבים אצל הצדיק, ויודעים מהצדיק, ומשלמים הרבה כספים להגיע לצדיק, אבל בכל זאת, אנחנו זה, וזה אף אם אינו לפי כבודו. זה העיקר, דבר ראשון, זה מה שגילו לו. דבר ראשון גילו לו בחלום, אתה צריך לבטל את הכובד. אפילו שזה לא לפי כבודך. תקבל, כל מה שעושים איתך, תקבל אפילו דבר שזה לא לפי הכובד. וזה הכל, שאדם מבטל את עצמו ויודע, אני עושה את זה מפני שזה כובד השם יזברך. אני עושה את זה מפני שזה רוצן השם יזברך. זה כובד השם יזברך הכי גדול. שאדם מבטל את עצמו לכובד השם יזברך. מה? מחפשים בעבדה, זקן ואינו לפי כבודו, תלמיד חכם ואינו לפי כבודו. שם בהלוכה כתוב, שאם הזוקן שלא לפי כבודו, הוא נתן מכה לבהמה, אז הוא חייב להחזיר אותו. אפילו הרים את החפץ, משהו עשה עם הבהמה כבר, זה הכל. גם נכון, הוא לא חייב להחזיר, כי זה זוקן שאינו לפי כבודו, אבל אם הוא עשה משהו, אז זה כבר זה. גם על זה יש הרבה לדבר. אני לא רוצה להאריך עכשיו להיכנס עם זה. זה מסתדר פה מצוין, זה דווקא תיקון לאינו לפי כבודו. הוא עשה משהו נובעני. עוד מעט נראה מה כל המושג אנחנו מוצאים, צריכים להבין, ורב נוסן מעריך מאוד לדבר על בן המלך שנתחלף כאן. מה זה נקרא באמת שהוא צריך, בן המלך צריך לעשות עבודות כאלה שזה לא לפי כבודו. אנחנו מוצאים אצל דוד המלך חשבו שהוא פוסל לבוא בכל. ודנו אותו אם כן כשר, לא כשר, מואבי וכו',
כל מיני דברים על דוד המלך. מה השורש הזה? מה היה חסר שדוד המלך היה גודל כמו האחים שלו, ושמואל הנביא בא למשוך, אז הוא חושב שהוא בא למשוך את הבן הגדול מהסטיות. מה הולך כאן? וחושבים שהוא היה חס ושלום בעל עבירה, היה צדיק, בן של ישי, שלא טעם חטא. ישי היה מארבע שמתו בעת ישן נוחש. אז יכולים להתאר מי זה הבנים שלו, מי זה הבן הראשון שלו. בבן הראשון מונח כל הבנים, יודעים מה זה? כל הילדים מונחים, איך שהרי הקדוש מסביר, או שרב נוסון... מה? הבכור? הבכור, כתוב שמסתיר. שמונח בו בבכור, מונח כל הבנים? כן, כן, כתוב, לכן הוא נוטל פי שתיים, רב נוסון בהלכות נחלם מעריך לדבר על זה. באריכות גדולה, וזה מה שמתיר הבייס, שהתפילה, הבן הראשון שם, השורש של כל האחים, ומה הולך כאן, והקדוש ברוך הוא אומר מסתיר, מה זה, ומה זה בדיוק דוד המלך, וחושבים שדוד המלך הוא פוסל אפילו לבוא לכל, עד די ככה צריך לעבור עליו כאלה איסורים, כאלה עגמת נפש, לקחת ממנו את כל האישיות שלו, את כל המציאות שלו, ואיפה הוא נמצא, כמו שכאן כתוב, ביער, עם הצאן, עם הכל, דוד המלך נמצא, מה זה? זה השלימוס. מלך צריך להגיע לכזה שיפלס, ככה להיות רועה צאן, להיות במדרגס הכי נמוכות, שום דבר, כלום. וזה לאבד את כל האישיות העצמיות שלו. מה אנחנו, כל דבר אדם עושה, אז כבר יש פרסום של שקר, יש לו כובד, יש לו מציאה של כובד. מה רוצים? מלכוס לס מגרמר כלום, שלא יהיה לך שום הנאה מהראוי לו מה זה, זה דוד המלך. שום הנאה, לס מגרמר כלום. אין מלך בלא ים, אני כלום. דוד המלך הגיע למדרגה שהוא לא נהנה מהעולם הזה כלום. זה הכוח של דוד המלך, וזה, ואף שאינו לפי כבודו, מה זה? וזה מה שאנחנו רואים, אפילו האישה של דוד המלך, מיכל. יכולים לתאר מי זה הייתה מיכל? מה אנחנו יכולים לתאר? שאול בן מלך, בן שונה במולכוי, הוא היה נקי מכל החטאים והעוונוס, היה מורם מהעם, וזה הבת שלו, מסתומי הייתה צדקונית, אפשר לתאר מי זה הבת של שאול המלך. יש, על פי רי, אני לא בא לדבר כאן, אבל אפילו על פי רי ששאול המלך לא השיג מי זה דוד. שאול המלך זה מהנשמות הכי גדולות מה שיש כמעט בבריאה. שאול מאחר הכלים, הוא מלפני שביר הסכלים, יכולים לתאר מי זה נשמת שאול, יכולים לתאר מה זה נשומה כזאת ששאול המלך מורם מהעם והכל. וזה שייך לפרשת השבוע, הוא לא קיים שמה עם הצאן ועם המולק ולהביא זבוחים ורצה להביא ומה שאול המלך, מה שמואל המלך. הקדוש ברוך הוא, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא צריך את הקורבנות שלך? יודעים מה מונח ומה שאול חשב. שאול באמת מתכוון לשם שמיים. זה לא מדברים כאן איזה היום מה שמסתובב ברחוב היום אנשים אפיקורסים. שאול היה מורם מהעם. והכל בין שנה במולכו, כמו ילד בגילתי, כמו בלי חטא, בלי עובד. שאול המלך היה מדרגות מאוד גבוהות. הרב אומר, הלוכה כמויסה, לא הלוכה כמויסה, מגלה הלוכה, לא מגלה הלוכה. אבל שאול המלך היה, אי אפשר לתאר מה שהוא היה, אנחנו לא מבינים בכלל. והכל, מה זה?
וממיכל בת שאול, מתי שדוד רוקד ומפזז, מה היא אומרת? כאחד הריקים, אתם יודעים מה שזה? זה דוד המלך. דוד המלך יודע לרקוד, יודע לעשות ריקודים, המתוק הסדינים. אנשים לא מבינים, ברסלב רוקדים, מה מבלים את הזמן לרקוד ריקודים והכל. זה נקרא עבדו, זה אנחנו מקבלים עלינו. הרב אמר על ידי עמך עסקה בריקודים, ממתיקים דינים, אנחנו לא מבינים, אשתו לא הבינה את זה. לרקוד ברחוב, לרקוד לפני ספר תורה, אפילו הכל לרקוד, זה לא עוונה שכל אחד משיג את זה, מה מונח כאן, מה מונח זה, וזה מיכל, והיא לא זכתה בשביל זה, לא היה לה ילדים וכו' וכו'. אבל היא הייתה כנראה, אם הייתה בת של שאול המלך, אישה של דוד המלך, מסתום היא הייתה צדקוניס, ואפשר לתאר מה המעלה שלה הייתה, ואפשר, היה לה אח יוינסון, אנחנו יכולים להביא דוד באחיו, יכולים לדעת מה שזה, בכל זאת, מה זה? כי זה לא היה לפי לכבודו, מה זה? היא ראתה שזה לא הכובד של דוד המלך. דוד המלך מביא את אנא עבדו, לא מסתכל על שום דבר, עומד ורוקד, ושמח עם התיר שמעלי, וכל כמה מטרים יקריב קורבונס, מי שרואה בגמר בסויטה, את כל המהלך. זה מה אנחנו מבינים? זה נקרא אפילו דברים שהצדיק עושה, שזה לא לפי כבודו, זה לא לפי כבודו. והשרש הבריאה זה כובד השם יזברך, וזה לא לפי כבודו, הוא לא לוקח את הכובד לעצמו, זה תרא ווב, יש כבוד מלוכים, יש כבוד אסתר דובו, מה שזה הצדיקים, ומה דוד המלך בא מהצאן, בא מכאלה מקומות נמוכים, ששם היה. וזה מה שמגלים לו. כאן, לבן המלך, לא סתם, בן המלך, יש לי סגנוס, מגלים לו חלום. אם לא היה את החלום, מי יודע מה היה עומד בזה? והחלום הזה חזר, וזה, הגמור אומרת בברוכס, חלום זה מעין שישים של נבואה. ואנחנו מדברים כאן על שרש הבריאה, על דברים העומדים, שאנחנו לא מבינים מה שזה, מלך שנתחלף, בן המלך שנתחלף, ומדברים כאן על דברים שעומדים ברומו של אוילו, דברים הכי גבוהים, וזה המלך המשיח גם מתחלף, מה חושבים? בכל דור יש משיח, וזה מתחלף, אנחנו יודעים מי שזה. כל העולם מתחלף. כל העולם זה מתחלף. יש בכל דור יש משיח, יש צדיק, יש הכל. והכל, כל זה נקרא החילוף מה שיש בבריאה. אחרי כן כתוב, והקיץ, הבן המלך הקיץ, והחלום הזה נכנס לו מאוד במחשבתו. מה זה נקרא החלום? יש הרבה פעמים שאדם, כל אחד יודע, לפעמים יש חלומות של בן אדם, ואדם קם בבוקר ושוכח את הכל, לא זוכר בכלל את החלום. אבל יש חלומות, שהרב נוסן מראה בשיחת צה"ל, יש חלומות שזה חוזר על עצמו, שאדם נכנס לו את החלום ולא עוזר את זה. היו צדיקים שהיה להם הנוגס, כל מיני הנוגס, שמפני שהם ראו בחלום, הבינו בחלום, הם לא אמרו מפי מללי ולא גלה, אבל היה להם כל מיני סוגי הנוגס שהם שראו שלצדיקים מגלים להם, והחלום הזה נכנס לו מאוד במחשבתו. במחשבה שלו נכנס לחלום, זה אנחנו צריכים לדעת. הרב כאן אומר, הרב מסביר, כי לפעמים אוי ורדומר תקף מן המחשבה. אדם רואה משהו, אנחנו רואים כל היום, והערם ארס אלוהיקים, כל היום אנחנו רואים כל הדבר, רואים כל הזמן,
רואים מסוירס, רואים כל מיני דברים, רואים, אבל מה אנחנו, אחרי דקה אנחנו שוכחים מה שרואים, נמצאים במקום קדושים, נמצאים בקברי צדיקים, נמצאים בכל מיני מקומות, אחרי דקה שוכחים. האדם הולך לפעמים לשדה, היה לו יסוירס, היה לו זה, אבל אחרי דקה הוא שוכח את זה. אבל יש בן אדם שלפעמים מוי ברדובר תקם המחשבה. אך דבר החולם הזה נכנס הרבה ממחשבתו. בן המלך היה לו חולם, ויכול להיות שהחולם זה בחינס כמו נבואה, כמו יוסף הצדיק, היה לו שתי חלומות. יוסף הצדיק, באים האחים שלו למצרים, יוסף הצדיק נזכר, במה הוא נזכר? בחלומות שלו. חלם חלום, נו מה החלום מדבר? ואפילו ינקב אבינו אומר לו, שמה נבוא אני ואימך נבוא נשתחווה לך, נבוא נשתחווה לך, ויוסף הצדיק לא עונה לו, אידום ואישתוק. אבל ביוסף הצדיק, מתי שהאחים שלו יורדים למצרים, כל הזמן חושב על החלומות שלו. מתי זה יגיע? מה אפשר? זה כבר עבר שנים, אבל זה מה שכאן כתוב. יוסף הצדיק, זה המלך, זה לעבד נמכר יוסף, ויוסף זוכר את החלומות, הוא לא שוכח את זה. יוסף, בפסוק כתוב יוסף, הוא זכר את החלומות שלו. ואביו שמע את הדבר, שרימר הוא מצפה, אבל מה כתוב? שהאחים שלו ירדו למצרים והשתחוו, כתוב שהוא זכר את החלומות שלו. כל מה שעשה, כל טוב דוד, שתבשר בשורות טובות, אל תתייאש. יוסף הצדיק זכר את החלומות שלו. זה מה שכתוב כאן. יש אנשים שזוכרים את החלום שלהם. הם חלמו חלום, ומהחלום הזה זה משפיע עליהם על כל החיים. מה זה חלום? זה גילוי. מה שיש, זה מה ש... זה כלפעמים מוי ברדור ורתק מן המחשבת. החלום הזה נכנס הרבה ממחשבתו. אך אף על פי כן היה קשה בעניין לעשות זאת. בכל זאת, כמה שזה נכנס למחשב, זה מטריד את בן אדם. לפעמים נכנס מחשב, ואנחנו מדברים עכשיו כאן מחולם, מתי שאדם יושן. אדם צריך לדעת שכל מחשבת ומחשבת שנופל לבן אדם, כל שכן מחשבת טובה, כל מכן רוצן טוב שנופל לבן אדם, זה הכל המחשבת, זה פעולה היסטויבס, זה הכל רמוזים מה שהקדוש ברוך הוא שולח לבן אדם. סתם נכנס לבן אדם מחשבת כזאת, סתם נכנס לבן אדם איזה רוצן מסוים. הרי כל הרצוי זה חלק אלוקאי ממעל, וכל שכן, כאן הרב מדבר בחלומות, אבל אדם צריך לדעת שכל מחשבה ומחשבה, אם אנחנו יודעים שחס ושלום מחשבה רואה, אז כמה שזה מזיק לבן אדם, כל שכן מידה טויבה, כל מחשבת טויבה שאדם רוצה להתקרב לצדיק, כל מחשבת טויבה שאדם רוצה להתקרב להשם יזבח, שאדם רוצה ללמוד ש"ס, שאדם רוצה לקום חצויס, או מחשבת של יידישקייט שרוצה לקרב נפושת ישראל לתשובה או משהו, אדם צריך לדעת שהמחשבת האלה, הוא מקבל טלגרמה, כמו שאומרים, ככה, בואי למצילס, וזה מה שאנחנו, הרב מביא בתורה ד' שכל מה שאנחנו נושאים לצדיק לראשון זה קדושת המחשבת, שיהיה לנו מחשבת, שנדע מה שאנחנו חושבים, שלא יעבור אצלנו כל החיים כהרף עין, שנכנס לבן אדם מחשבת קדושת ותוירס, זה לא סתם, אין סתם נכנס לבן אדם המחשבה הזאת, סתם נכנס לו, אדם לא יודע. ולפעמים יש אברכים שעובר עליהם, יכול להיות שהם היו אפילו באומן, יכול להיות שהיו כמה, בזמן האחרון
האברכים באים להם ומתחילים להם מחשבות רעות, והם מגיעים אפילו לבחינת של ירידס נוראות, על ידי שיש להם מחשבות לא טובות. אבל מה זה? כל המחשבות הלא טובות, תשמור את הדיבור שלך, אל תוציא מילה לא טובה מהפה. הדיבור שאתה מוציא מהמילה לא טובה, וזה החלויים הולכים לפי כוח הדיבור. כשאדם מוציא מילה לא טובה, אז אתה לא יודע מה הוציא את המילה לא טובה מהפה. ואפילו שיש לך מחשבות לא טובות, אפילו שיש לך, אבל כשאתה מוציא מהפה, אז הדיבור הזה משפיע עליך. אתה חותם על הגוף שלך, על המויח שלך, הוצאת מהכוח אל הפועל מהמחשבה, הוצאת. אמנם המחשבה, מי שיודע, זה לפעמים, לא לפעמים, זה במדרגה יותר גבוהה מה שהדיבור. מחשבה זה כסר, והדיבור זה מלכוס. והמחשבה, אם אדם עובד על המחשבה, רק המחשבה זה עובר לבן אדם. אבל כשאדם מוציא מהדיבור, מוציא זה מכוח על הפועל, אז נשאר לו במויח, וזה לא יוצא כל כך. לא יוצא אחר כך כל כך בקלות, המחשבת הרעות, מה שיש לבן אדם. וזה אומר, דבר החלום הזה נכנס הרבה במחשבתו, שזה הפשט כמו אצל יוסף הצדיק, המחשבת, הוא יכל לבוא ולהגיד שזה הכל אבל, כמו שיענקב אבינו, מה זה אני אבוא ואימכו, אמא שלך כבר נפטרה, היא תבוא אליך. בכל זאת, יוסף הצדיק לא איבד את ההשתנות וזכר את החלום שלו, נכנס לו זה, וזה מה שהחזיק את יוסף הצדיק, החזיק אותו שאפילו הוא יורד למצרים, אפילו שעובר על מה שעובר, וכאן כמו שהרב אומר שהוא לקח לשיקרוס, יוסף הצדיק יש דעה וילך לעשות מלאכתו וכו', כל מיני דברים, אף על פי כן. יוסף הצדיק ממשיך הלאה עם החלומס, ממשיך הלאה עם הקדושה בתורה מה שיש לו, הוא לא מאבד את ההשתנות, ממשיך הלאה, הוא יודע שהחלום, זה גם הסבר, אני אומר, מה מוסגר, כבר אמרתי זה אולי באחד השיעורים, מה פתאום יוסף הצדיק הלך לספר לאחים שלו את החלומס, כי יוסף הצדיק חשב שהחלום שלו זה לא סתם, זה ניבואה, זה ניבואה, ואם הוא לא יגיד את החלום שלו, הוא יודע שהאחים שלו שנאים, ויוסף הצדיק הוא לא היה, סליחה שאני אומר מילה חריפה, הוא לא היה שוטה, שהוא לא מבין מה זה החלום הזה, שנבוא, אני ואחיך להשתח על זה. ואומנם אחרים רוצים להגיד שהכל הולך אחרי הפתרון, אז הוא רצה שהם יפתרו לו, לא את צד הנכון, אז יהיה כמו שהם אומרים, אבל בצד השני, החלום הולך לפי הדיבור. הוא רצה שיפתרו הפוך, למה? הוא לא האמין בעצמו. יוסף הצדיק היה צדיק יסוד עולם. אנחנו מדברים ככה כאילו חלמתי, עשיתי. הוא לא האמין בעצמו. זה הצדיק. מי האמין בעצמו? אם הוא לא, אז מה אני? יוסף הצדיק, אבל מה? ויוסף הצדיק בצד השני, ויוסף הצדיק סיפר את זה לאחים שלו, כי הוא חשב, ואחרי החלום השני, אתה יודע שהם שונאים אותך, מה אתה הולך לספר? אבל יוסף הצדיק, כובש נביאוסוי, ברמב"ם כתוב זה מיתי בתי שמיים, אי אפשר לדעת, וכובש נביאוסוי. מה? אמרו לו בחלום להגיד את זה. אמרו לו, מי? אמרו לו להגיד, לא? מה אמרו לו להגיד? לא אמרו לו בחלום שיספר את זה. אבל מה זה נובי? נובי רואה נבואה. הוא צריך להגיד את זה? למה הוא אומר את זה?
כאילו לא, לא? לא אומרים, אם יש איסגלוס של צדיק, יש לו איסגלוס, הוא חייב להגיד את זה. אם לא, זה קודש נבואסו. וזה, יש לי עריכות גדולה על זה. פעם אחת, זה פשט בתיר רבו, שדוד המלך, זה הזכרנו מקודם דוד המלך, שעבד של דוד המלך, מה דוד המלך אומר על מפיבוישס? הוא קללה נמרצת. למה? דוד המלך אמר, אני לא עושה לו שום דבר, כי השם אמר לו כלה. זה, מה? שימי בן גרה. לא מפיבוישס, שימי בן גרה. הוא חשב שימי בן גרה, אז הוא חשב שזה נבואה. ואם זה נבואה, אז יכול להיות מהשמיים, אמרו שכן, אני לא בסדר. וואי, וואי, וואי. אני מלך, ואני לא בסדר. אז מגיע לי את זה. כי השם אמר לו כלל. אני לא שום דבר, השם אמר לו כלל. אני כלום. מה הבן של דק? יש איזה... ובכל זאת, אבל דוד המלך, עם כל זה, אמר לשלוימה שיבדוק אותו. זה הניסיון היה. השם אמר לו כלל באמת, אבל אני יודע שאני שלם, אני יודע שאני צדיק, אני יודע את הכל, ואני מלך, ויכול להיות שבזה שהוא אמר, אז הוא מוירד במלכוס, אז אני אבדוק אותו. וזה שלוימה המלך בדק אותו. דוד המלך לא רצה מפני שהשם אמר לו כלל, אני לא, זה נגיעס שלי, כלום. ככה, זה שיחס חבר עם רבי יעקב מאיר שכטר. זה, שהשם אמר לו כלה, מי יודע? שלוימה המלך בחן אותו על ידי שאמר לו שלא יצא, לא יצא מירושלים והוא יצא, אז על ידי זה הוא נהיה מוירד במלכוס. אנחנו לא מבינים מה הולך. אך אף על פי כן היה קשה בעינם לעשות זה. בכל זאת הבן המלך שנתחלף, קשה לו לעשות את זה, לקבל על עצמו עבדוס, לקבל על עצמו צורה כזאת, להיות, כל מה שיגידו לו לעשות, יודעים, זה לכל אחד שמתקרב לצדיק, כל כך קשה, שהוא משנה את כל המהות שלו, את כל העצס, מה שכל אחד עושה, על פי הצדיק, על פי זה, וקשה לבן אדם לעשות את זה. זה בפרט שאומרים לו, תסתכר ממה שיתנו לך, במה שיזכיר אותך, ומה שאנחנו רואים הלאה, או שהוא נהיה לרוץ אחרי בהימס וכו', להנהיג את הבהימס. זה, אך אף על פי כן היה קשה בעינם לעשות זאת. אז אפילו שהיה לו כבר איסגלוס, לבן המלך שנתחלף, כבר היה לו חלום, היה לו בחינה של נבואה, והיה לו את הכל, אבל היה קשה לו. וכדי להרגיע את עצמו, מה הוא עשה? והלך יסר לשתייה. חזר עוד פעם לשתייה. מקודם ראיתי, מקודם כתוב, מה? מקודם כתוב מאוד. כאן כבר כתוב, מקודם כתוב, ורצה לבלות בזה כל ימי בלילה בשרוס ליבו. אבל הוא הלך גם לשתייה וגם לבית... כמה חטאתי והרע לו מאוד, ומחמד זה לא קח את עצמה לשתייה. אז הפשט הוא מקודם ככה, אז הוא היה שקוע בשתייה. זה מאוד. מאוד זה נקרא שהוא שקוע. כאן, והלך יותר אל השתייה. מקודם כתוב... כתוב אחר כך חזר על השכרות. מה? כתוב חזר על השכרות. כן, כתוב מקודם.
פה כתוב הלך יותר על השתייה. יותר, עוד יותר, כן. פה עוד יותר. אבל הוא עזב את ה... שנייה, מה, זה עוד משהו, יש פה 3 מקודם הוא הלך, לקח את עצמו להשתייה והלך לבייס. ואחרי כן, היה חזר על השכרות. אחר כך הוא חזר עוד פעם, מקודם כתוב, ואחר כך חזר למקומו וחזר לשכרות. האח מחמד שכבר התחיל להתחרט, היה מבלבל אותו המחשבת של חרוטה ותשובה בכל פעם. וזה כאן, והלך יותר לשתייה, מכיוון ש... כן, זה יותר מקודם. למה? כי החולם הפריע לו. לפעמים אדם רוצה להרגיע את עצמו, אז הוא שותה. מה זה שיכור? שיכור זה כוח המדמה. הוא רוצה לצאת מהמציאות שלו. הוא רוצה לצאת מהמציאות שלו. אז הוא שותה, והלך יותר אל השתייה. בוא נראה לך כמה. וחלם לו, עכשיו הרב חוזר, שהוא הלך בחזרה לשתייה, אז הוא רצה, כמו שאומרים, אני אשתה, אני אברח מהמציאות שלי. זה חלק גדול במנוסין הרבי, מי שרואה את העולם, חלק גדול שאנשים עושים מה שהם עושים, אנשים רוצים לברוח מהמציאות שלהם. היום היה לי גם כן מישהו, עם צורס, כל מיואש, ושלח שליחים. בן אדם, מה המציאות שלו? הוא רוצה לברוח מהמציאות שלו. עובר עליו איסורים, עובר עליו הכל, הוא חושב שהוא מתייאש, הוא חושב שהוא נופל, והוא חושב שזה יציל אותו. מה זה יועיל לך שעכשיו אתה תעשה כל מיני דברים? טוב, מה זה יועיל לך? אני יודע שזה לא יעזור לו, אבל זה... אבל מה, אבל זה... אז אתה אומר, אני איתה עכשיו טוב. מה זה? זה נקרא פורקן. זה לא נקרא שבאמת הוא רוצה את הטייבס. מקודם הוא היה שקוע בטייבס. כאן אפשר להגיד שהוא חזר, הוא רצה, אדם רוצה לשכוח לפעמים את המצב שלו, אז מה הוא עושה? מה הוא עושה? הוא עושה שטוסים, הוא יכול לרדת אפילו לעשות, כדי להשכיח ממנו את המתח של החיים שלו. מה רוב האנשים הולכים? לפעמים זה טוב. אז אין, זה לא טוב. הרבי לימד אותנו איך זה טוב. הרבי לימד אותנו, תדע מה הרבי לימד, תהיה בשמחה. לא הולך לך להיות, רגע, שנייה אחת. לא הולך לך להיות בשמחה, תעשה אפילו מילד לשטוסי. לא, גם זה. תעשה... את האצבע מרוב אבל זה מה שהרבי לימד אותנו. תעשה מילי דשטוס, הכל, אבל זה מותר לבן אדם לעשות, זה הרבי הדריך כאן. אבל יש אנשים שלא הולך להם, אז כמו שהיה מקודם, למה לא הולך לי? אז הוא הולך לעשות אביירס, הוא הולך בדיוק ההפך, הוא בורח מהמציאות שלו, הוא הולך לאביירס, הוא הלך למקומות שאסור ללכת. זה למה? כדי לפרק את המצב שלו. רוב אנשים שהולכים לחטאים והולכים לכל המקומות האלה, למה שהרבי מביא זה לפרק את המתח של החיים שלהם, לפרק את המצב של הבית שלהם. בסוף הוא מתפרק. זה המציאות. זה המציאות. למה יצרורן נותן כזה כוח? זה המציאות שהאדם רוצה לפרק את עצמו, אדם רוצה לפרק את עצמו, אדם רוצה לפרק את עצמו בצורה כזאת שעד ידי כך לשכוח את כל המתח שלו, והוא נופל לטייבס הכי גדולות. למה? הוא חושב שעל ידי זה יהיה לו איזה סיפוק בחיים, יהיה לו איזה שמחה, איזה תענוג משהו בחיים. ואחר כך כל התענוגים האלה רודפים אחריו, למה עשיתי ככה ולמה עשיתי ככה. הוא משתגע יותר. זה המציאות.
כשאדם יתחיל לבדוק את עצמו, יראה שזה ככה. זה. כל אחד לפי בחינתה. גם סיגריות? זה רבינו אומר שהעצבוס מפיל את הבן אדם. אך אף על פי כן היה כושר בעיניו, זה כאן כתוב, אף על פי כן כושר בעיניו לעשות זאת. והלך יותר אל השתייה. מה זה השתייה? השכרות, להשכיח, בפרט. מה שהרבא כאן אומר שכרות, אז הרבא בעצמו אומר, השכרות זה כוח המדמה, ולא רק סתם, השכרות זה משכח את הבן אדם, האדם מרגיע את המחשבות שלו, זה השכרות, עכשיו משוחרר. וחלם לו יותר החלום כמה פעמים, וזה מה שהרבא אומר. הרבא ממשיך הלאה להגיד, הרבא ממשיך הלאה, ובלבל לא ייסר מאוד. מה בלבל אותו? החלום בלבל אותו. זה נכנס לבן אדם, כל דבר שזה זה חלום מבלבל טוב, אותו. אבל היה. זה הציל אותו. כן, זה הציל אותו. בסדר, בכל אופן זה בלבל אותו. אבל זה בלבל כן, אותו. גם אמרו לו שאתה, אם אתה רוצה לחוץ על עצמך... אחר כך, כן, אז זה אחר כך הוא חלם עוד חלום, לא. אחר כך כתוב שהוא חלם עוד חלום, ואז אמרו לו בצורה מפורשת, אז פעם אחת היו אומרים לו בחלום, הרי הרב אומר כאן שעכשיו בחלם יותר חלום כמה פעמים, אז עד עכשיו הוא חלם את החלום הזה כמה פעמים, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שנכנס לו. פעם אחת היו אומרים לו בחלום, אם אתה רוצה לחוס על עצמך תעשה כנ"ל. מה אמרו לו? אתה לא יכול, מה אמרו לו? זה נקרא מה שחז"ל אומרים לנו. מי שחושב כאן מה שכתוב, אמרו לו, אם אתה רוצה לחוס על עצמך תעשה כנ"ל. על כוחך אתה נולד, על כוחך אתה מחויב לעשות את זה. אדם, כל מה שעושה זה על כוחך, אדם חושב, נותנים לבן אדם, כאילו שבן אדם חושב שיש לי בחירה, תדע לך, אין לך בחירה. אתה לא ברשות עצמך, הקדוש ברוך הוא עושה את זה. אתה כלום. מה שתעשה, אתה לא יכול לברוח מהמציאות שלך. וזה רואים חס ושלום, שהשם יעזור. עכשיו אנחנו חודש אלול, חודש הרחמים, אבל רואים במציאות שיש אנשים שיש להם איזה צורך, או שיש להם משהו בבית לא בסדר, או משהו, או בשידוכים, או שהולך לבן אדם, לא הולך לו בשידוכים, לא הולך לו משהו בדברים, ואדם רוצה דברים אחרים, והוא רואה שהוא לא יכול להתעלם מהמציאות, הוא לא יכול. כמה שהוא עושה וכמה פעולות הוא עושה, בחורים מבוגרים או משהו, מה שהוא עושה, ולא הולך, אדם לא יכול לברוח מהמציאות שלו. זה המציאות של בן אדם. פעם אחת היו אומרים לו בחלום, אם אתה רוצה לחוס על עצמך תעשה כנ"ל. מה זה הפשט? תלך, תזכיר ליריד, לאותו מקום, לאותו הדבר. והוכרח לקיים את החולם. מה פשוט לקיים את החולם? לא שאני, לא, כמו שאומרים, כופים אותו. איך כפו לו בחלום? בחלום עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אדם לא יוצא מזה. זה הכפייה הכי גדולה. המחשבות של בן אדם, המחשבות שמבלבלות את בן אדם, מחשבות, זה הכפייה הכי גדולה. אדם, מה זה, מה? זה כפייה, זה המציאות של כפייה. מה זה משוגעים? מה זה משוגעים? מה זה כל הדברים? זה כל הזמן זה הפחדים מה שיש לבן אדם. והוא לא יוצא, חרדות, הוא לא יוצא מכל הדברים, רודפים אחריו. היום אברך, תלמיד חוכם, מחבר ספורים, שואל אותי, תגידי, לא רודפים אחריי? אתה רואה על הפנים, לא רודפים אחריי. אוי ביי. חשבתי שרק עושים לעצמות שאתה אבל הוא נורמלי, אז מסתום הוא... גם אני נורמלי וגם הוא נורמלי, כולם סדנה דאר אחד הוא. יש אחד שמספר את זה לשני, יש אחד שלא מספר את זה לשני. מכירים אותך? אני אומר לך, יש אנשים, אתה יכול להיות אנשים גדולים גם כן יש. מה? נראה נורמלי.
מה אתה חושב? יש כאן אנשים שאין להם חרדות. כן, חרדות יש כל אתה אחד לא יש יודע לו מה את זה בנקודה שהולך, מסוימת. אתה לא יודע, תדע לך. אנשים... אחד בבריאות, אחד בבריאות, אחד ככה, אחד ככה, אחד מה? וחצי, הוא לא יודע מה יקרה, כמה דברים, אחד ממעלית, אחד ממטוס, אחד ככה. אתה יודע כמה כאלה שעות מגיעים לרבנים לפני צום, אנשים כאלה צריכים לצום בכלל? הוא עלה, סוכר עולה. ואתה רוצה לחוץ על עצמך, תעשה כך. אבל זה כבר אמרו לו, ברוכל ביתך הקטן. מה? לוקח אמרו כדורית, לו ברוכל. אמרו לו כאן ברוכל, זה מה שאמרו לו כאן. לא? והוא הוכח לקיים את החלום. מה זה הוכח לקיים את החלום? והוא הוכח לקיים את החלום, שגילו לו את האמת, שהוא לא יכול להימלט מזה. זהו, זה הדרך. מה זה? אמרו לו, הוא הבין על ידי זה שהוא הבן המלך, הוא מבין שזה מה שהוא צריך לתקן, זה האמת, הוא צריך לעשות את התיקון שלו. זה הדרך היציאה. אני צריך לעשות את התיקון, אומרים לך תיקון אמיתי, מה שאתה צריך לעשות. פה יכול להבין שהוא בן השפחה. לא, בסדר, אבל הוא מחפש את התיקון של בן אדם, אדם מחפש את התיקון שלו. והלך ונתן, כאן יש, אז כתוב כאן, והלך ונתן מותר המעות שהיה לו עדיין על אכסניה. כאן צריכים להבין מה זה. מה הנקודה שהלך ונתן את המעות, נתן להם אכסניה, וגם המלבושים, מה? אני לא שומע. תעזור לך גם. עוד מעט נראה, אני הבאתי כאן, עוד מעט נראה שאין כאן דבר, עוד מעט נראה מה הפשט כאן בזה. אני הבאתי חיים מרן, כתוב כאן, כתוב בזה מה יעשה. והלך ונתן מותר המעות שהיה לו עדיין על אכסניה. וגם המלבושים חשובים שהיה לו הניח גם כן על אכסניה. והוא לקח לעצמו עם מלבוש פשוט של הסוחרים, כגון הדשא, מלבוש עליון, ונסע על היריד ובא לשם. בא לשם. מה רואים כאן? כאן, מה זה נקרא? יש כאן שתי הבנות כאן במייסה. מה זה נתן מותר המעות שהיה לו עדיין על אכסניה? מה זה נקרא? אם זה נקרא נתן, זה הכוונה שילם חוב, או שנתן בתור שלא יהיה לו. שלא יהיה לו לנו, כן. ככה אני לא יודע, אני רק אקריא, אני לא יודע, אני לא יודע בדיוק, אבל יש שיחה, בחיים מרן, יש כאן פשט, וגם את זה צריכים טוב טוב להבין. בשיחה סמך א', בשיחה זה שייכים לסיפורי מייסס. אז מובא במועצת שבס פרשת נוח תק"ע, אחרי שהרב אמר תראה על סילוק הצדיקים סמך זין וכולי וכולי, אני קורא חיים מרן זה, אז הרב אמר כאן ואז וסיפר הרב נפתולי, אני מדלג את ההתחלה, מה ששמע אז בעניין מלחמת צרפת, שהיה באותם הייתי, ואז באותה שיחה היו מתפלאים ומתמאים על גודל ההתנסות שנתנסה כל כך פתאום. זה המלך של צרפת, נפוליאון, כי היה בתחילה, ככה הרב כאן אומר, אני לא קראתי בשום ספר, אני לא יודע בדיוק, כי הרב היה אומר, כי בתחילה עבד פשוט. היה עבד פשוט, זה שייך כאן למעשה, בנאסה קיסר. ודיברנו עמו אז מעניין זה. ככה אני דילגתי את ההתחלה. דילגתי כאן את ההתחלה, מה שזה. ואומר, מי יודע איזה נשומה יש לו?
תשמעו מה שהרבא כאן אומר, זה איזה מרבילה. נשומה. כאן אני מקריא לך מה שרצו בחיים הר"ן. אם אני הייתי אומר את זה, הייתי תסכל אותי באבנים, אבל מה כתוב כך? הרבא אומר, ואמר מי יודע איזה נשומה יש לו. אבל לגוי יש נשומה? אל תשאל אותי שאלות, אם הרבא אמר, אז הרבא אמר. כן, אבל... אני לא שומע. רואים שרבנו פגש אותו. כאן בעכו, כן, אני לא יודע. הבאדיקים אומרים ככה. אני יודע אם כולם, אבל יצחק גם מסכים לי. אני לא יודע מה להגיד. אני לא יודע מה להגיד. אני לא יודע. לא יודע. למד לשון לא ימראני יודע. ככה אומרים, אני לא יודע. למה צריך להבין, מה פשוט נשמה? לא יודע. לא יודע. אני מקריא מה שכתוב. יש דברים שאני כאן אומר כמה פעמים. אני לא יודע. למד לשון לא ימראני יודע. עוד מעט תראה כאן פשט. בהמשך כאן משהו על הספרי מייס. מי כן יודע? ואומר, מי יודע איזה נשומה יש לו? כי יכול להיות שנתחלף. כי כן ביכולס התמורויס נתחלפים לפעמים הנשומס. מה זה נתחלף? כל בוקר, בזה שאנחנו מברכים שלא עשנו גוי, אנחנו עוזר לנו שהנשומה שלנו לא תתחלף עם גוי. מי אומר אם אנחנו יכולים להתחלף עם נשיא אמריקה? הכסף שלה אולי זה טוב. אתה יכול לצחוק, אבל יכולים להתחלף. את הכסף שלה נשמע להתחלף, לא את הנשום. תעזוב את הכסף, עוד פעם כסף. זהב. לא כסף, זהב. ככה הרבא אומר כאן. אני מדבר מה שהרבא אומר. אני לא אומר דברים אחרים. מה הרבא אומר? ואמר, מי יודע איזה נשומה יש לו? כי יכול להיות שנתחלף, כי כן, ביכולי התמורויס נתחלפים לפעמים הנשומס וכולי. מה כתוב וכולי אני לא יודע. ואחר כך התחיל לספר שכבר היה מייסה כזויס. ככה הרב, שפעם אחד ילדה המלכה באויס העט וכולי, וסיפר כל המייסה שבין המלך שנתחלף. אז אני יודע מה? אז אני יכול... רגע, עוד מעט נראה. אז הרב סיפר את המייסה הזה, אז אני יכול להגיד פשט? ככה הרב אומר כאן. נו, אז למה אתה שואל אותי שאלות מה זה נשומה, מה זה? אני לא יודע. אני מבין פשט, אני אמרתי כל מיני הסברים כאן במייסה. אתה חושב שאני בטוח שזה מה שאני אומר? ככה אנשים נהגו ללמוד את הספר מייסי, להגיד וזה וזה, אבל כאן וסיפר כל המייסי שבין המלך שנתחלף. אחר שסיפר המייסי, יש כאן עוד קטע, אחר שסיפר המייסי של בין המלך ובין השפחה, אז היה לי ויכוח עם חברי רב נפתולי, רב נוסן כותב שהיה לו ויכוח בעניין מה שכתוב שם, כשהולך על היריד שלא כך כל אשר לא והניח על אכסניה. מה הפשט? אז רב נוסן ששמע מרבינו ורב נפתולי ששמע מרבינו הם לא הבינו מה הפשט. אז אני צריך להגיד פשט, אני יכול להגיד אני יכול לגלות לנו. רגע, אבל אני אומר חיים הר"ן. אז ונדמה לאחד מאיתנו שהניחם בשביל מה שהיה חייב על אכסניה. שמה שהיה חייב על אכסניה הוא היה לפני כן לכאן, אני יודע מה. כמו שאצל אברהם אבינו שחזר לפרוח חבויסו באכסניה, שחזר ממצרים, חזר לשלם חבויסו. והשני אמר... מה זה קשור לחלום לפי זה? מה? מה זה קשור לחלום לפי זה? רגע, עוד מעט נראה. והשני אמר, לא כן הוא, רק הניחם סתם שם. הוא שם את זה כמו עם המלבושים. הוא הניח את המלבושים, הוא לא חילק את הכסף. אני לא יודע, לכן אני קורא מה שכתוב. תראה מה שכתוב, זה עוד כמה שורות יש. אני לא יודע, או שנדמה לאחד מאיתנו שהניחם בשביל מה שהיה חייב על אכסניה, פשט אחד, והשני אמר, לא כן הוא. רק הניחם סתם שם, סתם. מה הסיבות? רגע, בוא נגמור. ונאסרנו על זה,
מה זה נקרא התערבו, אז אני לא יודע מה זה נקרא. התערבו, עשו ויכוח, סוג עשו של ויכוח. התערבות. נראה מי צודק. נראה מי צודק. כן, זה זה התערבות, נקרא לא על כסף או התערבות. משהו. מי זה כמו צודק? שמתערבים על כסף, זה לא על כסף, נו. והלכנו ושאלנו את פיו הקודש, באו לשאול את הרבינו על פי הקודש, והוא היה עוסק אז בעבודוסוי, והלך אנה ואנה בביסו כדרכו הקודש, ככה הרבי הלך כך וכך, רגע, וישיב לנו כדברי השני, שזה אומר? שהניח סתם ולא בשביל חוב. מה מונח בזה? עוד פעם, אני לא יודע. יש בזה הבנה, כי... רגע, אני לא יודע, אתה צדיק, תחכה עוד רגע. אני לא יודע, אני אומר לך, אני לא יודע מה הפשט, אני גם לא יודע. שהניח סתם ולא בשביל חוב. מה אכפת להגיד שזה חוב או לא? אז תראה מה שהרב אומר, אני לא יודע, ואחר כך היה אצלו איש אחד מחשובי אנשי שלומנו, וסיפר רבינו ז"ל אימוי, ואמר לו שבאלו המעשיות כשמשנים דיבור אחד, מכפי מה שאומרו בעצמוי, דיבור אחד, מה שאומר, וחסר הרבה מהמייס. כל זה המקור? כתוב שאבא שלו, רגע, החורג, אני נתן לא לו יודע, מומו אני לא יודע אינרבה. אם- אין סיבה שנגמר לו, מומו אינרבה כתוב. בסדר, רגע, חסר הרבה מהמייסה, וסיפר לו, הלא, תשמעו מה שהרבא סיפר לאחד, סיפר לו, הלא, אלו השניים, זה הכוונה, הרבא ורב נפתולי ורב נוסן, ניסרבו על העניין הנ"ל, נדמה לכוירו שזה דבר קטן, אם זה היה חוב או הניח ככה את הכסף, ואין בזה קפידה כל כך, אם הוא כדברי זה או כדברי זה, אם זה כמו רב נוסן או רב נפתולי, ובאמס תולוי בזה הרבה. יש בזה הרבה. הרבה, מדברים כאן הרבה. הוא המשיך להגיד? ויש בזה קפידה ודקדוק גודל. ומזה תוכל להבין קצת עד איכון אלה המעשיות מגיעים. כי מועד עמקו מחשבו יסוד. אשרי מי שיזכה להשיג בהם קצת כפי מדרגוסו. זה השיחה. זה שיחה חיים מרן ושיחה סמך א'. מה אנו רואים כאן? הרב מגלה כאן או ככה, ולכויר מה זה שונה, איזה דקדוק במעשה, והרב אומר שיש איזה חילוק, והרב אומר כמו הפשט השני שהניח סתם. ומה זה הניח סתם ולא סתם? אתה מבין את החילוק. מצד שני הוא בזבז הרבה לשתייה בסדר, אבל הרב, כאילו שהרב כאן דיבר, אז הרב דיבר שזה לא על מנת חויבס. ומה נפקמין אם זה כן חויבס או לא חויבס, אני לא יודע. והרב לא מסביר. אחרי כן בסמך בייס זה מייסה של בעל תפילה כבר. סמך בייס זה מייסה של בעל תפילה. אני לא יודע, לכן אני אומר... מה? איזה היגיון יש לשים את הכסף סתם? מה הסברה שלך? אבא שיהיה בכיס $1,000. אבל ישיב לו כדברי השני שהניח סתם ולא בשביל חוב. הרבי אמר שזה... אז מה יוצא כאן בפשט במעשה? שהרבי התכוון שהוא הניח את הכסף, אז הוא הניח סתם ולא בשביל החוב. מה זה מרמז לך? אני לא יודע. אפשר לזכור את השיחה הזו, סמך א' סתם אמר. אני לא יודע. סתם אמר. נכון. אבל אני רק אומר, מה מונח כאן, אנחנו לומדים את המייס הזה ולמדנו את זה עכשיו.
אני יכול להגיד ככה, ואני יכול להגיד ככה, אבל אם יש חיים מרן שככה כתוב, אז מה אני יכול להגיד גם יש שם? פה ראיה מההמשך למעשה. גם את המלבושים הוא הניח גם כן שם. בסדר. כתוב שאור ויבנוס על מלבושים, זה היה לו מלבושי כובד. מה אנחנו רואים? שהיה לו מלבושי כובד. שהוא לבש מעיל עליון. היה לו מלבושים שהוא לבש בגדים פשוטים יותר. ככה יוצא. הוא לבש בגדים פשוטים. כן, אבל מה שכתוב פה שהוא הניח גם את הבגדים וגם את הכסף. והוא לקח לעצמו מלבוש פשוט של סוכנים. אין חינם, וגם בסדר, אבל מה אתה רואה בזה? שהניח את הבגדי כבוד שלו, ניח פשוט, וישכים והלך, אם נראה את ההמשך אז נבין, זה כבר מאוחר, אבל מי שיודע את ההמשך של המעשה, וישכים והלך על היריד ופקע בסריך חרב ואמר לו, רצונך להסתכל באיזה עבדוס ישב לו אין, והוא אמר אני צריך להוליך באמס, והוא הלך להוליך באמס. אז בהוליך באמס מסתום מהעבד הזה, והבן המלך מסתום הוא לבש כמה שיש לנו הבנה, אז הוא לבש בגדי כבוד, הוא לא לבש זה, אבל מה אתה רואה? עכשיו הוא לבש מלבוש פשוט עכשיו. עכשיו הוא לבש בגדים פשוט. מה זה? כי הוא הבין שעכשיו הוא צריך ללכת לעבוד מה שהוא מקבל, והוא צריך לעבוד עכשיו באמס, אז הפשט הוא צריך לדעת לבטל את הכובד. אז מה אני אבטל את יבוא עם הכובד? כסף? להוריד את המלבושים. וגם הכסף נותן תחושה טובה. זה מה עכשיו, אתה יכול להסביר מה שאתה רוצה, אבל אם אתה רואה שהרב בחיים מרן כתוב את השתי פשטים, והרב אומר שהפשט השני, שהרב התכוון לפשט שהוא הניח סתם, ולא בתור חוידס. למה רבנו הלך ענה וענה? כי בכל זה אולי היה פשוט לא? אני לא יודע. שהצדיק אמר לכם ענה וענה זה... זה לפני ששאלו הרב בזה. אבל מה אנחנו רואים כאן במעשה? טוב, נראה עוד נדבר. אבל אני אקרא, ברוך האחרונה עשית? אבל מה אנחנו רואים כאן מהמעשה? שכאן בחיים מרן כאן שם דגש בחילוק אם זה היה סתם או חוב. ומי ששמע את הרבה הם לא ידעו מה הרבה התכוון. בשביל זה הבאתי. נפתלי גם היה למדן. אז אני אומר, ודאי, מדברים כאן, אבל אתה אומר שהרבי הזכיר את זה, והרבי אומר שזה יכול להיות שזה נפקא מינה. מה אם בהמשך המעשה, מה נפקא מינה, אני לא יודע עוד בדיוק. זה צריך להעמיק ולבקש, גלה הנה והביטה נפלויס מסרוסךו, ויכול להיות שבהמשך הזמן נבין שיש חילוק בין זה לזה. אבל פה זה המקור שלא לשנות, אפילו מילה אחת. אני לא יודע. ככה כתוב כאן, מה זה בעוד מקום אני לא יודע, אם זה כאן המקום, ככה אתה רואה. זה דומה בסיפור המעשיות, המלך עם העבדה, שהוא השאיר את המעוף, והשאיר את המעות, השאיר את המלך, כן, השאיר את הסוס, השאיר את העבד. לא יודע, אתה יכול הכל לדמות, זה מה שרואים כאן במעשה. אני הבאתי כאן, יש לפעמים שאני אסביר, אז אתה יכול להגיד לי, לשאול אותי. אני מביא לך קטע מה שהרבי אומר כאן, ומה שכתוב בחיים מרן, וזה הולך על הקטע הזה כאן, בסיפורי מייסס, ואני לא יודע אם כל אחד שמספר סיפורי מייסס, מצרף את זה בשעת מייסס כאן לפשט, אז אבל... זה ממש שהרבי אומר שיכול שזה טוב. מה? זה מדהים, מה שאומר, כל מיני. זה היה בזמן הרב, מי יודע מי זה הבן אדם. כן, אבל גם מה שכתוב כאן,
העולם, אני לא יודע, שכאילו הוא היה בן הערב ובן השפחה, לפי מה שהרב אמר. אני לא יודע, אבל יכול להיות שיש אוהל מהחילוף, אז אני גם לא יודע. על נפוליאון אני לא יודע, אני לא יודע מה להגיד. שפחה שמלך שהתחלף, אבל מי זה היה בין... הוא היה אמיתי המלך או העבד? הרב זה היה ישעיה. לא, מי זה היה? צרפתי? היה בין השפחה... והרב לפני כן כאן ביקש שאני אספר חדשות, אני לא... דילגתי את ההתחלה. מה? דילגתי את ההתחלה. מה, למה? כי אני לא יודע אם נספיק, זה כבר מאוחר. אז דילגתי, כתוב. איזה שיחה? שיחה סמך, אנחנו יכולים לקרוא את זה במועצת שבס פרשת נויר. זה אותו שבס מה שהרבי אמר, תתיר סמך זין, חלק שן שהברדיצ'בר נפטר. אחרי שאמר בליל שבס התיר המתחלת, וזה בחינס ההספד על סילוק הצדיקים. אז זה היה באותו שבס. כן, ובמועצת שבס נכנסתי אליו כדרכנו, והיית ביודוי שנלך מאיתוי, שאנחנו נלך, ותקב הלכנו מאיתו, והיה לנו לפלא, כי דרכנו היה תמיד לדבר עמו הרבה במועצת שבס, והיה לנו קצת צער, קצת מזה, ונכנסנו לפה, לרב דפה, זה כנראה לרב של ברל, ואחר איזה שעות שלח המשורש שלו, וקרא אותנו שנכנס אלו. הרבי קרא. ונכנסנו אליו, אני וחברי רב נפתולי, וציפה לי ספר חדשות. מה חדש בעולם? מה נשמע באוקראינה? מה נשמע בלבנון? מה נשמע בעיראק? זה הכוונה. הכל שמח שם היום. כדרכו תומית, ותשמע מה שכתוב כאן. כדרכו תומית שהיה שואל לספר לו חדשות דייקה. כי זה הכל זה... וסיפר לו רב נפתולי מה ששמע מעניין מלכות צרפת שהיה באותו הייתם, ואז באותו השיחה היו מתפלאים מתמים על גודל התנסות שהתנסות כל כך פתאום, כי בתחילה היה עבד פשוט ונשיא קיסר. וזה מכאן התחלתי. אבל שיודעים את הכל... הוא היה בן העבד והשני היה בן המלך. הוא היה בן העבד האמיתי שמלך, שהתחלף. מי זה השני? השאלה, אבל מי זה השני הוא לא אומר. זה כאן כתוב. הוא מרמז שזה היה נפוליאון. זה האמת... אבל הרב אומר, מי יודע איזה... אבל רב נפתולי סיפר לו על נפוליאון, והרב אומר שהיה בתחילה עבד פשוט נסע, ודיברנו עמו אז בעניין זה, ואמר מי יודע איזה נשמה יש לו. כן, כי עדיין הרב אמר, אבל הרב אמר את זה. הרב אמר שעדיין הוא הגיע למלכוס, אז אומר כי יכול להיות שנתחלף, כי כן ביכולת התמורס נתחלפים לפעמים הנשומס. אז בן המלך האמיתי הוא היה. אני לא יודע. הוא מה שהיה נשמה גדולה. לא בן המלך האמיתי, הוא גוי. הוא קיבל נשמה, עדיין הוא עובד בבית המלכוס. הרב אמר גם שעדיין בן העבד יש דברים שאני לא יכול להגיד שום דעות. אני לא יכול להגיד שום דעות. מה שכתוב כתוב. אבל הרב, שהרב אמר שלא עשני גוי, נכון? הרב, שמברכים שלא עשני גוי, שלא יתחלף לי נשמה של גוי או משהו. מה? חלילה אם אדם מתחלף לו הנשמה של גוי, אז הגוי מקבל נשמה של יהודי? אם הגוי יכול לקבל נשמה של יהודי, יכול להיות. אם היהודי קיבל נשמה של גוי, אז מה הגוי לקבל בתמורה? יכול להתחלף על נשמה שיכול לקחת נשמה של יהודי. יכול להיות, ככה משמע כאן. אני לא יודע, יכול להיות. אני לא יודע, אני לא יכול להוציא מהפה שלי דבר שאני לא יודע, אני לא יודע כלום. מה אני יודע? הרב יודע קצת כזבי ארי, לא? אבל אני לא יודע, אני יודע שיש... אני לא יודע כלום. אני יודע רק שהרי מביא שאחד הדברים שאנחנו מברכים כל בוקר שלא עשני גוי, כדי שבשינה יכול להיות שהנשמה שלי מתחלפת עם גוי. זה מה שהרי אומר. והרי מסביר שאפילו רשועים טוב להם וטוב לאוילום, כי לפעמים ראש יושן ויושן ביום, אז יכול להיות שעל ידי שהוא יושן נכנס בנשמה של צדיק.
אבל אני חושב שיכול להיות שמחר בבוקר זה גם כן יתחלף, מישהו אחר. יכול להיות יכול להתחלף עם מישהו אחר. בשביל זה אנחנו צריכים לקרוא כריש מעל המיטה, בשביל זה צריך כל העבודה מה שיש. לעבוד שזה לא יתחלף, אבל זה יכול להיות שזה יכול להתחלף. אתה ראית מה שכתוב כאן? מה זה הפשט ולהסביר את זה? הוא נשמע, נפוליאון התחלף בו, נשמע, נכנס, לא יודע. זה מה שכתוב. אני לא יודע אם יש מישהו שעשה פירוש על חיים הר"ן ועמד והסביר את זה, מה הכוונה. אני לא יודע. מורשטיין עשו ספר על חיים הר"ן. נו, והוא כותב על זה? לא יודע אם הגיעו לכל, חצי הגיעו. הוא עשה, כן, אני יודע שהוא עשה פעם חצי. הוא יכול להיות שיכול, אני יודע מה. אבל השאלה אם הוא קיבל את זה או שלא קיבל את זה, או שזה הסוגף. הכל הסגור. אני לא יודע, אני אומר, כאן, אנחנו רואים כאן דבר שצריך להעמיק בזה. גם ברי כתוב שיש כזה דבר שמתחלף, אבל מה אתה רואה? הרב אומר כאן לשון שזה יכול להתחלף, נפוליאון התחלף נשם שלו, והוא היה בן השפחה. הוא אומר הרב מביא שהוא היה עבד לפני. הוא היה עבד. מה שהיה לו נשמה גדולה. אבל היה לו נשמה. איזה נשמה יש לו, מה זה אומר? אני לא יודע. מה זה, להסביר מה זה נקרא נשמה גדולה, אני יכול להסביר. זה כן אני יכול להסביר. מה זה נקרא, שיש אפילו, מתי זה היה אתמול, מי שזוכר שאמרנו שמישהו היה צריך חזון איש וזה. כן, כן. מה אתה חושב, שכל הראשונים האלה שיש להם שליטה, זה אין להם נשמות גדולות? אם זה נקרא נשום של החילו, אבל בכוחם יש להם כוחות. יש להם כוחות. וכשהם חוזרים בתשובה הם הופכים את העולם באמת. בסדר, אתמול דיברנו משתי חיים הר"ן, מה שלמדנו תרא י"ד, אז מה אנחנו רואים? שהרבא מדבר שם שצריכים להיקרא מקורבים, שצריכים להיקרא מקורבים וכו' וכו', אז יש לנו גם שצריכים לקרב אנשים גדולים וכו', אז אתה רואה שיש כזה דבר, יש ראשונים שיש להם נשמות גדולות. הוא לא סתם מישהו שהיום, בוא נדבר ככה, אני לא רוצה לגשם את זה, מה שהרבא אומר, אבל מישהו שעומד והוא ראש שעומד בממשלה, והוא גוזר גזירות, ועושה ביטל תורה, ועושה את הכל, אז מה אתה חושב שהוא סתם? יש לו כוח אדיר. אם זה כוח, בסדר, אז הוא כוח של נשום של קליפה, אבל זה לעומת זה עשה אלוהיקים. יש אברהם אבינו, וכנגד זה יש נמרוד. אז נמרוד היה סתם ככה. נמרוד אם היה חוזר בתשובה, אז היה יכול להיות מי יודע מה. כתוב בספרים שעשו אם היה חוזר בתשובה, היה יכול להיות אפילו יותר מיענקב אבינו. אלא מה? הוא היה בתוך הסדרה אחרת. מניח לא בתשובה. יש שיר גדול. חוץ מהשירות עכשיו, אתה הכנסת את זה. אתה מבין, אני אומר עוד פעם, אני לא מבין, אדרבה, אתה יודע מה, תשאל אתה אחרים, ותגיד לי פשט. מה, אתה יכול לשאול את מורנשטיין, אתה יכול לשאול את מישהו שמבין. בסדר, אבל מה אתה רואה כאן? אני אומר, אני מראה לך מה שכתוב. וכאן אנחנו מדברים על המעשה שהרבא אמר בן המלך שנתחלף. והרבא מכנה את זה, את המלך של צרפת, שיכול, אתה יודע איזה נשום יש לו? ככה הרבא אמר כאן. מה זה הפשט? אני לא יודע, אני רק יודע שבן אדם שמושל על העולם, נשיא אמריקה, שהוא מושל על העולם, מסתום יש לו כוחות מה שאין לכל אחד. ואם אני יודע שכתוב על רמוי של פיינשטיין, שמעתי את זה גם מרבי יעקב מאיר, שמעתי את זה מהרבה, מה אנחנו צריכים לחשוב ושלא עשני גוי, אז לא מדובר על איזה ערבי בדואי, זה נקרא שלא עשני גוי, זה נקרא נשיא אמריקה. על זה אנחנו מדברים, זה אנחנו נקראים שלא עשני גוי. אז אנחנו צריכים לדעת מכזה דבר. לא עשני נפוליאון. היו צדיקים שאמרו שהוא ינצח. אני לא יודע. מה רבנו אחז? אני לא יודע. כאן לא כתוב מה רבנו חשב. אני הקראתי קטע,
אני הקראתי קטע מרבנו, שזה שייך לסיפורי מייסס הזה. אני לא יודע, אני לא אומר, צריכים ללמוד את זה, ואני לא הכנסתי שום דבר דעה שלי שתבוא ותגיד שאני אמרתי ככה, אני הקראתי מה כתוב. שמתי את הדברים שזה, הנקודות, מה שכתוב כאן, שצריך להבין את זה. אני לא יודע להגיד. אני יכול להגיד שאני מבין סיפורי מייסס, אני יכול להבין שאני מבין את זה. ואני אומר, מה הנקודות שאנחנו צריכים להעמיק ולהבין את זה. יש פירוש הזה. מה? הרב עטיה יש לו פירוש הזה, אולי הוא מביא. מה הוא מביא? אולי. תפתח את הרב עטיה, תסתכל מה שכותב. יכול להיות שהוא גם הוא מביא את הקטע הזה. בדרך כלל הוא מביא את כל ה... זה כתוב, זה כמו שאני יודע, גם הוא יודע, מסתום יודע יותר טוב ממני. אבל זה, אני לא הבאתי שום דבר, הבאתי קטע מה ששייך לפשט בחיים הר"ן. שמתי את האמת על השולחן. מה? שמתי את האמת על השולחן. כן. יש כאן, אני לא יודע אם יש את זה, אין. סבג מסתמד. זה מה שרואים במייסה, אני לא יודע, הבאתי קטע מה עיקר הקושי פה? לא יודע מה העיקר הקושי, תלמד, תבין. עכשיו קראתי, כן, אני לא מבין כלום, אבל מה עיקר הקושי? לא דיברו על זה, אנה, שאת... לא יודע, אני לא יודע מה שדיברו. הרב קיבל ממי שקיבל, לא? לא יודע, אני אומר לך, אני לא יודע. אתה נמצא בשבס בבוקר בנענש, מתי שמספרים סיפורי מייסס, אתה שומע איך שהם לומדים את הסיפורי מייסס. אם תשמע, תראה מה... אתה שמעת בנענש שלומדים סיפורי מייסס? מה אני יודע? לא יודע מה להגיד מה שמישהו... היום אנשים קוראים טיפה ומדברים על פרס הצבא. ראיתי קטע מה ששייך לסיפורי מייסס. יש רב שמואל הורוביץ פעם אחד היה סיפורי מייסס שעשה את כל... מכל ספרי רבינו בסוף עשה מה ששייך לכל מייסס ומייסס. זה שייך למייסס הזה. מה שאמרו לו בכלל, אתה רוצה לחוס על עצמך, כביכול זה סכנת נפשות אם לא תעשה, זה מה שאמרו לו. זה מה שכתוב כאן. תחוס על עצמך. למעשה, אצל כל בן אדם מהשמיים מגלים לבן אדם, תחוס על עצמך. מגלים לבן אדם, תחוס על עצמך, תחשוב על עצמך, תתקן את עצמך. מה אני יודע? לכל אחד אומרים, תחוס על עצמך בצורה, באופן כזה, באופן כזה, באופן כזה. השם יזכה אותנו, שנזכה לדעת מהתכליס, ולעבוד את השם בשמחה, ונדע שעכשיו זה חודש אלול, הזמנים של חודש אלול אפשר להתקרב להשם יזברך, ונזכה להתקרב להשם יזברך בתמימות ופשיטות, ונזכה לשון את טוב וכסיב וחסים את טוב, שהשם יזכה אותנו. הוא רוצה לנסוע לאומן, הוא ריק, בצבא, מה עושים? אני לא יודע מה להגיד. יש לו מישהו יצא לו לזאב דרכון, אני לא יודע, אם כן תשאל אנשים שמבינים, אני לא יודע. שאלתי על מישהו שמבין, אמר לי שאם הולכים לכלא של הצבא, להיעצר, מה? שאם הולכים לכלא להיעצר, של הצבא, אז הם הולכים אולי לכמה שעות.